את המחלה למעשה גיליתי בינואר האחרון, היו לי סימנים של עייפות, וטורבו כמוני אף פעם לא עייף. עשינו בדיקות דם, התברר שיש לנו אנמיה, ומהאנמיה הביא אותנו ללוקימיה, והלוקימיה הביא אותנו למיילומה. הוא די נדיר, הוא חוצפן, הוא חכם, הוא עושה מה שהוא רוצה וקשה מאוד לנטרל אותו. כמו כל דבר אחר שאני עושה בחיים, החלטתי שאני מסתכלת לסרטן הזה ישר בעיניים, ואני אומרת לו, חביבי, אתה לא מנהל אותי, אני מנהלת אותך. בחודש הראשון הלכתי וקניתי תרופה בכספי, וסיברתי עם שף, עם חבר שלי, נחי, השף מרמות. והוא אמר, את תתרכזי בלהחלים, אנחנו, השפים שלך, התרכזו בלהביא לך כסף. וככה הכל התחיל. המסע בסגול הזה, שכל השפים, ולא רק שפים, כל החברים, כל האנשים מהתעשייה שלנו, פשוט התחברו לדבר הזה, הטוב הזה, לעזרה ההדדית הזאת, ועשו סדנאות, ואספו כספים, ומכרו דברים, ומכרו עוגות ועוגיות, ויין, וחולצות, ומה לא, כדי לגייס ולגייס ושיהיה מספיק כסף שאני לא אצטרך לדאוג לכלום. שאני הכי זוכר אצל רותי, זה הפעמים הראשונות שעשיתי תוכניות בישול, נורא התרגשתי. ובפעם הראשונה, השנייה אמרתי לה, יש לך אולי איזה דרינק, איזה אלכוהול, ערק, משהו, אמרתי, כן, יש לי איזה משהו. מה אתה שותת לערק? היא באה לי קטן כזה של ערק. למחרת, היא באה אליי בבוקר ואמרה לי, קניתי לך בקבוק. אז זאת רותי, דואגת ואימא על הסט. לפעמים הרגשתי בעבודה שלי איזושהי, כמו שליחות קטנה כזאת, כי אני יודעת שזה תפקיד קטן, אבל הוא תפקיד חשוב כדי שהתוכנית הזו באמת תעלה ותיראה טוב. התפקיד שלי לדאוג שהם ייראו טוב, כי אני מקבלת את השפים, הם לא בדיוק אנשי מצלמה. הם באים לשם, הם מתבלבלים מול המצלמה הזו כמו כל אחד אחר. והתפקיד שלי זה לדאוג שהכל יהיה להם, שהם לא יצטרכו לדאוג. כמו שהם היו דואגים לי, ככה אני דאגתי להם. אחד הדברים שרודי תמיד אומר בתחילת יום צילום זה, אוקיי, let's rock and roll. זה המשפט שהיא פותחת את הבוקר בו. ביום צילום, בדרך כלל היא מפרפרת את כולם, וגם בעצמה מסתובבת עד שהכל יוצא. היא לא דופקת חשבון, זה מה שאני אוהב, שהיא לא דופקת חשבון. היא אומרת מה שיש לה, אין לה עצם בלשון, ואני אוהב את זה, אני מעריך את זה ומעריץ את התכונה הזאת. אם אין רותי ביום צילום, אז אין תוכנית בישול בעצם, כי תכלס באמת, השפים, הם מראים איך מבשלים ואיך מכינים, אבל מי שבאמת עושה את התבשיל בפועל כדי שהאוף ייראה מזוגג ויפה והממולאים יהיו עם טעימים ומהבילים, זה טרוטי. באמת, היא נותנת מכל הלב. נניח שיקרנס ואני אקבל את התרופה הזאת וישאר כסף בעמותה הזאת. אנחנו ממש נשב ונחפש חולים ובתי חולים שאין להם שפים שיעבדו בשבילם, או חברים שירוצו בשבילם, או מסע סגול כזה שירוץ בשבילו. כסף שישאר לא ילך לאיבוד. אני כל כך רוצה להגיד תודה לכל האנשים שפועלים מאחורי הקלעים, לפני הקלעים, שמבשלים, שמכינים, שאוספים, שסורבים כיסאות, לכולם. ואין לי מספיק מילים בשביל זה. אין לי מספיק מילים, כי אין דבר כזה כמו המסע הסגול הזה. הוא ענק. טוב.